שלום לכולם, כאן STI. טוב, התחלתי משחק. אוקיי, יאללה, נו. תחכי ממני. מלא. טוב, שחלו. עשו לי את הכדור. לא נורא. לקחת את הכדור. וגול! יש! אני מנסה קצת לראות, אני פשוט מנסה להתרכז כמה שיותר. יפה גייל, בסור את הכדור. אני רק מזכיר, תנו סאב ולייק. גול, טוב שלך! וזה סרט חוזר, הייתי צריכה כוכב. טוב, ביי.